קוראים הבאים? כאן סמליסטר, בעוד סרטון, כאן עומר, למה אמרתי סמליסטר? כאן עומר בעוד סרטון חדש של מיינקראפט. לא אכפת לי טילים, לא אכפת לי מחבלים, אכפת לי עכשיו לומר לכם תגידו, אתם רוצים שאני אעלה סרטונים במיינקראפט או מיינקראפט ג'אווה? אם אתם רוצים אני צריך אבל עזרה, כי אני מושג איך מעלים סרטונים במיינקראפט ג'אווה. כל פעם שאני עושה סרטון ונכנס למיינקראפט ג'אווה, לא משנה, זה לא מקליט לי. מעניין גם למה. אז מי שיכול בבקשה שיעזור לי, כי גם לי אני לאחרונה התמכרתי קצת למיינקראפט ג'אווה. אז מי שיכול לומר לי, אז אני עכשיו משחק בדוורס, אני כל כך אוהב בדוורס. כן, לאחרונה אני התמכרתי ל-PvP, ואני אוהב את זה. זה באמת כיף לי. דברים אחד כיפים. אף פעם לא הייתי שאני חושב. זה אחד כיפים לי. hell no. אתם יכולים לראות אותי במשחק הזה. אם אני אהיה טוב ב-PvP. או שאני לא אוהב, לא משנה. קודם כל זה בדרוק, אז אני יודע לעשות ספידריץ' כי זה קל גם אתם. אני מאמין. מה הוא מנסה לעשות? חשבתי שזה לעשות איתותים. זה מה אני אעשה איתותים. נראה לי מפחד. נשמע רק בלי הסקין אני מפחד. מה? טוב, בסדר, אבל לא היה כלום. אבל יש המון באגים, אז אין מה. וואי. מקווים שאתם בבית מרגישים טוב. אני רק באתי לנסות לעודד אתכם, כאילו, לנסות שתצפו והכל טוב, אל תפחדו. אתם לא אומרים כלום, שום דבר, אין לכם מה לפחד. טוב, בקיצור, למה אני אומר לכם אין לכם מה לפחד, אבל אני אפחד, אל תשאלו אותי למה. בסדר. ידעתי שהוא יבגוד בי, כך יודע. חי בסרט אלומיניום, ראיתם? איזה חרא הוא רוצה לעשות לי טריקים שמיקים, אני ארוג אותו עכשיו מהר. דחוף, איזה טים בראש, חדתי. החלומות סבתא שלי טים. תמות. מה קרה? גרוע. תראי מה? בוא שאני אקח אחד כזה. טק. בואו נבנה על המיטה שלנו. וואי, יש כאן רעש של חביתה, למה יש כאן רעש של חביתה? וואו, טוב, האמת אכלתי עכשיו אז אני לא רואה בעלי. וואי, עכשיו אני רוצה חביתה. טוב, בקיצור, אז מה? זכות שהגנתי על זה. אז קחו בחשבון שאני כנראה היה לכם הרבה סרטונים של PvP. בא לי גם לחזור לשגרת יוטיוב, לא לשגרת בית ספר, שגרת יוטיוב, שיהיה לכם גם יותר כיף וקל. אני מאמין שלאף אחד לא קל בתקופה הזאת, אבל זה כזה תקופה מתישה רצח ומעצבנת. לא נורא, הכל טוב. אז בקיצור, אני במקום לחפור לכם, אתן לכם לראות אותי משחק PvP, אבל אני יכולה לומר לכם עוד משהו, סליחה. תעזרו לי לעלות סרטונים במיינקראפט ג'אווה. מצידי, תביאו לי סרטון, אוקיי? תביאו לי סרטון איך מעלים סרטונים במיינקראפט ג'אווה, כי זה לא עובד לי פשוט. טוב, בואו נבנה לאמצע. טק. קח גולד. תתפלק. מה הוא? זה קרב. ראיתם קרב פניות? איך אני זוכר קרב פניות פעם בפורטנייט? איך פעם הייתי בפורטנייט.
בוא נקנה לנו תיבה, נשים אותה במקום שפחות בא לי שיראו אותה. מצידי, איפה נשים אותה? נשים אותה כאן. אפשר לפתוח? אפשר לפתוח. זה נראה טיפשי, אתה פתאום רואה שם תיבה למעלה. טוב, בוא נקנה לנו דברים כמו קצת כאלה סטיל וקורא כביש למקרבה. בלוקים, נכון. בלוקים, אני מפחד שיבנו אליי, וואו. ממש מפחד. יש חרב דיימונד וארמור איירון. אני בוגן ממש. טוב, תמיד פורצים את הכחול ראיתי שהוא עושה הרבה. הוא שם מת אם אני לא טועה. אבל יש עוד כחול, אז זה שם והוא טוב. בואו נעבור לו מלמעלה, אתם יודעים מה? בואו נעבור לו מלמעלה. רק שלא יעשו לי את המיטה בדרך. לא בא לי שיגמר לי. בואו נעשה ספידריץ' קל שאני יודע שאני לא הולך ליפול בו. כאילו, כל כמה שניות. נעשה טוב. כי בא לי להרוס לו את המיטה. רגע, הוא לא שם לב אליי. אוקיי, אני שם לב אליי. לא, הוא לא. הוא נראה לי שם לב לבניות, אבל אליי לא. אוקיי, הוא שם לב אליי. והוא מת. מצידי שהוא ירוג אותי. זה אני PvP נגדו. מחבל. לא, בזבזתי אותם. Let's go! תראו. באתי להתאבד, אבל יש עוד מישהו. מה? יש עוד מישהו? לא? מאיפה? מה? אני מוטה? לא. זה המיטה שלו. למה שיהיה עוד מי? אוי ואבוי. אוקיי, הוא נפל. נראה הוא נפל. הוא יצא. ניצחתי. ייי, איזה כיף. בוא נעשה עוד משחק. סולו. בוא נבחר הכי מהר מפה. איזה מפה? קודם היינו בזאת. יאללה, בוא נלך למפה. הוא בא עליי. איזה מפה? וואו. תמיד אנשים נופלים בהתחלה. תמיד בהתחלה אני רגיל לרוץ, אז אני נופל. אני רוצה לראות אם מישהו פורץ אותי. יש 16. וואו, יש כאן כבר מישהו שבונה. רק שהוא יפרוץ את השני ולא אותי. אוי ואבוי. אין לי מספיק בלוקים. עד אליו נראה לי שיהיה לי מספיק. Sabe? Let's go! ארבע גול. אין בלוקים, פאק, מה אני עושה? טוב, אני לא מעדיף שיהיה אותם עליי, אני לא מעדיף שיהיה אותם על מישהו אחר. טוב, מה עשיתי עכשיו? לא היה לי ברירה, בוא איתי, לא היה לי ברירה. מה אני עושה עכשיו?
אתם יודעים, הפלתי גם את הדברים כי לא בא לי שמישהו אחר ייקח אותם. זה לא יהיה לי טוב אם מישהו אחר ייקח אותם, בכלל לא יהיה טוב. תשמעי פורצים. למה הוא בונה לכיוון שלי? לא, בונה לכיוון התחילת. שיש. וואו, מן. תחילת. איפה? לא ראיתי אותו. ביי. let's go. פעם אני אקנה את כל הבלוקים מראש. בוא נלך לאמצע, אולי ניקח קוד לחרב דיימונד, כי בקודם, אם אתם לא ראיתם, בזכות החרב דיימונד ניצחתי, כי הרגתי אותו תוך שנייה בגלל שאני אופי עם חרב דיימונד. עכשיו בקשה שהיה כאן 2, גם כאן 2, כן. כל שנייה צריך לראות אם יש כאן מישהו, כל 2 שאני לוקח. אני זורק את הגולד, כי אני יודע שאני יכול להפיל אותי בקלות עכשיו. בוא נראה, זה לא הרס לי. יואו! לא, חשבתי שהרגתי אותו. בואי, הוא בונה עליי. תראו מה אני אעשה? אני בקצה. טק. let's go! מי פורץ אותי, מי עכשיו פורץ אותי בכלל? אני עכשיו ארוג אותו לגמרי. כל הזמן פורץ אותי. וואי, פעם ראשונה שהמשחק הזה כל כך ארוך במפה, כל כך קצרה הזאת והמהירה. הכל מהיר והכל, וואו. ביי פוי לי. איפה המיטה שלו? ביי ווי, לאדום הולך כל כך טוב. וואו, רק תדום לגמרי. לא. אוקיי, הוא גרוע. הוא הולך כל הזמן לאמצע ואז בונה. לא מאמין. אסור לי. אסור שירוס לי את המיטה. אני ארוס לו קודם טק, מה קרה? ארסו לך את המיטה, אתה עכשיו בא אליה? אוקיי, בוא לא נדבר על זה. לא בא לי לדבר על זה בכלל. טוב, בוא נקדם לנו חרב יותר חזקה. תיק. אני לא רוצה ללכת לאמצע. כל הזמן אני הולך לאמצע ואז אני בלוקים, אבל עכשיו יש לי הכל מהכל. שאני חושב שזה אני הרסתי לאדום את המיטה, נכון? לא! יש. בוא ניקח את הזריז. כל לקחו לי. ואיפה הולך לו טוב אחו שילינג. זה לא שווה, למה הוא כל כך הגן? הוא סתם, אתה יודע מה הוא עושה? הוא סתם משקיע את כל הזה. אני לוקח פיקקס ארון ומכסח אותו בקל. אתם יודעים. זה מה אפילו פיקקס, כן, ארון.
פאק, הוא לא בבייס, לא, הוא פרט לבייס שלי. לא, כן בבייס. הוא עכשיו הרס לו את כל מה שהוא השקיע בו. איפה אתה? let's go! טק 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 טק. יש, ניתחתי פעמיים ברצף. קלי קלות, שמלות, רלות. אז כן חברים, זה סתם היה סרטון קצר. תשמרו על עצמכם, תהיו במעמד. מקומות שיהיה לכם כיף. דרך אגב, זה השרת שאני נכנס אליו, בואו אני אראה לכם. זה, אם מישהו רוצה אז אני הרבה בו, לא כל הזמן אבל הרבה. אתם יכולים לראות אותי. השם שלי זה, או תראו פשוט השם שלי. נאור. זה לא המשתמש שלי, בסדר, סתם זה כן המשתמש שלי. אז כן חברים, זה הסרטון של היום. תשמרו על עצמכם בבית וגם בבקשה תעזרו לי. אז יאללה ביי.